שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, מנהלים נדל"ן, פודקאסט על ניהול והחזקת בניינים, עסקים וטכנולוגיה. בפרק הזה אנחנו מארחים את תומר קפח, בעלים של מיטב ניהול והחזקת מבנים, עם ניסיון של למעלה מ7 שנים בתחום ניהול והחזקת מבנים, ליווי דיירים באכלוס ומסירת שטחים משותפים. עובד בעיקר באזור השרון, מומחה בתחום ניהול והחזקת מבנים, בפרט קבלת בניין מהקבלן, והנעת כל המערכות עד למצב של חיים מלאים בבניין. תומר, ברוכים הבאים, איזה כיף שאנחנו פה. מה העניינים? איזה כיף, נעים מאוד. איך הולך? ספר לי, קלעתי, לא קלעתי, יש לך משהו להוסיף? קלעת בדיוק, אמרת את הפרטים הנכונים, ובוא עכשיו נתחיל לדבר על מה שאמרנו. מי זה מיטב ניהול? איך הגעת למיטב? למה השם? איך הגעת לתחום? ספר קצת. אוקיי, אז מיטב ניהול זה בעצם חברת ניהול שאני הקמתי לפני 7 שנים, ובעצם המטרה שלה זה בעצם לתת מענה שוטף לדיירים על כל הבעיות שיש בבניין, ובעצם לתת שירות שוטף, כל התקלות, לניקיון, לגינון, וגם לגבי האכלוס, שזה חלק שהוא מאוד קשה יחסית בשלב החיים של הבניין, השלב הראשוני, ובעצם אנחנו נותנים לו מענה, שאם עושים אותו בצורה טובה, אז בעצם הבניין רץ חלק ועובד כמו שצריך, וכל המערכות מתוחזקות לאורך שנים קדימה. נשמע מדהים. רק ככה בשביל, אתה יודע, שנכיר קצת, איך הגעת לתחום המטורף שלנו? מה מושך בזה? זה תחום באמת מטורף, ניהול והחזקת מבנים, כי יש בו הרבה מאוד רבדים, וצריך להבין בהרבה מאוד תחומים. אני הגעתי, האמת שפשוט השתחררתי מהצבא, ופתחתי את העסק. ממש מרגע שהשתחררתי מהצבא, פתחתי את העסק, שרציתי להיות בעל עסק, ועם הזמן התגלגלתי לתחום של הניהול מבנים, וככה פתחתי את החברה. ובעצם מתמקצעים מיום ליום. נכון, לגמרי ככה. וואלה, איזה כיף. כן. אז אנחנו פה, אני נכנס ישר לבניין, מה שאני אוהב להגיד, ושואל את השאלה את תומר, חברת ניהול בבניין, למה היא בעצם גורמת לשכנות טובה ולחיים טובים יותר לדיירים בבניין? למה זה קורה בעצם? בעצם שיש חברת ניהול בבניין, אז יש בעצם נהלים מסודרים. זה אומר בעצם שיש מישהו שמפקח על המנקה, יש מישהו שמפקח על הגנן, יש בעצם תוכנית החזקה מאוד מסודרת, שבעצם יודעים בכל שלב בשנה מה מתבצע, בדיקת גנרטור, בדיקת מפוחים, בדיקת כיבוי אש, הכל מתבצע בזמן. וגם במקרה שיש לדוגמה כל מיני תקלות כאלה או אחרות, בעצם יש מישהו לפנות אליו, שהוא הגורם המוסמך הבניין. הוא מתפעל את האירוע בכל מקרה חירום של פיצוץ צינור, או סתם אפילו אם לדייר נשרפה המנורה בקומה, יש לו למי לפנות. הדייר יודע במקרה טוב ובמקרה רע, הוא יודע למי לפנות ומי אומר מה צריך להיות בעצם בבניין. נכון. בעצם ברגע שאין חברת ניהול, אז יש חוסר סדר, כי לדוגמה הדייר פותח, סתם שולח הודעה בקבוצת וואטסאפ של הבניין, ובעצם אף אחד לא נותן לו מענה. יכול להיות שיתנו לו מענה, יכול להיות שיתנו לו מענה. בעצם יש את הוועד בית, וזה לא התפקיד שלו לעבוד כל היום אצל הדיירים. הבנתי אותך. אז אנחנו בעצם מדברים פה על השלד של החיים היומיומיים בבניין, שזה חברת הניהול מטבע. נכון. עכשיו, בגלל שאנחנו קצת ככה מכירים יותר, ואני יודע שהתחום התמחות שלך זה בעצם לקחת את הוועד בית ואת הדיירים מה-day one שהם קיבלו את הבניין, מהיום שהקבלן מוסר את הבניין, אז איך חברת הניהול נכנסת כבר מהיום הזה ומטבע משם את הנהלים האלה שקראת להם, את הדרכי חיים בבניין, מה קורה שם, איך זה מתחיל? בעצם בוא נספר את זה מההתחלה, איך זה עובד בעצם. בעצם יש את האכלוס הראשוני שהוא השלב הקשה, שבעצם אנחנו מתקשרים או עם הקבלן או עם הדיירים, ובעצם אנחנו ממש מלווים את הקבלן או את הדיירים מהשלב ההתחלתי, שזה בעצם אומר יש את המסירת מערכות, מסירת שטחים משותפים,
ובעצם הנאה של כל התהליך, לקבל אותם בצורה טובה, גם את השטחים המשותפים, לראות אם יש ליקויים, כמו בכל בניין יש ליקויים קטנים או גדולים, אבל תמיד יש ליקויים בכל בניין. כן, זה אנחנו יודעים, בבנייה יש הרבה סיפורים על זה. אין מה לעשות, זה כן. חלק מהעולם שאנחנו חיים בו. וגם כן, מבחינת אז מה זה אומר? אתה בעצם עובר כאילו, אם הוועד בית הולך לשם לבד, או הדיירים, איך זה קורה, מה, הקבלן לוקח מישהו, אחד מהדיירים, ואומר לו בוא... הוא אומר אחד מהדיירים, הוא יכול להגיד לו, כן, בוא, תחתום לי פה, עשינו מסירת שטחים ציבוריים, וזהו. אבל כדי לעשות מסירה טובה, צריך בעצם שיהיה פרוטוקול מסירה מסודר, שיתקבלו השטחים הציבוריים בבניין, לראות אם יש ליקויים. סתם דוגמה שעכשיו הכלסנו בניין, נכנסנו לבניין, מסרו את השטחים הציבוריים, אבל מסרו עם מעלית שבורה. מעלית שבורה, המרה הייתה שבורה. וואלה. זה חלק מרכזי. זה דבר שצריך להירשם. אז מה, שאתה עובר מה, אתם עושים סיור בשטח? כן, עושים סיור בשטח. אז יש לך צ'קליסט, אתה... כן, אז בעצם נסביר, עושים בעצם מסירת שטחים, זה בעצם עושים פגישה של נציג אחד או שתיים מהוועד, עוד נציג אחד מטעם הקבלן, ועוברים בעצם בכל הבניין. לקבלן יש נהלים שהוא יש קבלנים שיש להם ממש צ'קליסט מסודר, ויש כאלה שלא, אבל לרובם כן, יש להם צ'קליסט מסודר, שבעצם יש פרוטוקול, מסירה, ובסופו של דבר גם הרבה קבלנים מוציאים דוח מסודר, ומטפלים בליקויים שעלו בזמן הסיור הזה. אז אם לקבלן בעצם יש צ'קליסט, למה דיירים גם צריכים? כאילו, תראה, בסופו של דבר צריך תמיד שיש צ'קליסט זה נחמד, אבל צריך מישהו שיתפעל אותו, וצריך לראות שבאמת הדברים יתוקנו. שלא סתם עשו שם וי, נכון. צריך בעצם לראות שהדברים אכן תוקנו, וגם לעקוב אחריהם, שזה יטופל כמה שיותר מהר. בסופו של דבר צריך מישהו שזה בעצם התפקיד שלו, לתפעל את האירוע הזה של הניהול בניין, שזה גם כולל המסירה של השטחים הציבוריים. אז בוא נגיד, אתה אומר שלב ראשון בבניין, אני לא יודע איך בוחרים את הבן אדם שיקבל את השטחים, הוא לא נבחר מן הסתם, זה לא בחירה של ועד, הקבלן בוחר אותו איכשהו. נכון, זה בדרך כלל דייר רנדומלי שהוא יחסית פעיל בזמן הבנייה של הבניין, והוא היה איתו בקשר, והוא רואה שמישהו יוזמתי, ובעצם הוא... מי שרוצה להיכנס ראשון לדירה למעשה. כן, קוראים לזה ועד זמני. אוקיי. והוא לא ועד שנבחר באמת על פרוטוקול, זה ועד זמני. ואז בעצם אתה אומר, בשביל שהמערכות יימסרו כמו שצריך, ואז הם גם יתפקדו, ישרתו את הדיירים ולא יהיה קושי ובעיות, אז צריך לקבל אותם ולוודא שהן עובדות מהיום הראשון, ובחברת ניהול, כשאתה לוקח בתור ועד בית, חברת ניהול בשלב הזה, אתה חוסך לעצמך עיגולי פינות, או בתום לב מה שנקרא, כן? כאילו שלא שמו לב והמעלית שבורה והמרה. נכון. אז זה שלב ראשון, זה נוהל שאתה מקבל את הבניין, תעשה, מה הדבר הבא, איך זה מתקדם הלאה? אז דיברנו על שטחים משותפים, ועכשיו אנחנו עוברים לאחרי שטחים משותפים, יש בעצם את המערכות של הבניין. שזה בעצם שזה גם יום נפרד, שבדרך כלל עושים אותו גם מסירה עם הוועד. זה ממש כאילו, קודם כל הלכת, ראית לובי, חדר מדרגות, ועכשיו יום אחר? כן, שזה בעצם מערכות הטכניות, שזה בעצם, אתה יודע, יש לנו מגדלים היום של 12, 14 ו-16 קומות, יש להם מערכות מאוד מסובכות, יש לנו את המפוחים, את הגנרטור, את הרכזת גילוי אש. זה בכלל אין להם מושג, אם אתה לא בעל מקצוע בתחום, אתה... אין לך מושג איך לתפעל אותם, רק חברת ניהול חדש או אנשי מקצוע מהתחום, ושוועד מקבל את זה, הוא יכול לקבל אותם, שזה נחמד, אבל הוא לא יודע לתפעל אותם במקרה הצורך. אז לדוגמה... מה זה אומר לתפעל אותם? כאילו מה, הוא מביא לי את כאילו גנרטור, אם צריך, הגנרטור יעבוד, לא... אז בוא ניתן דוגמה שאלת כבר על הגנרטור. גנרטור צריך להפעיל אותו פעם בחודש, להניע אותו. למה בעצם? כדי בזמן החירום, שלא יהיה חשמל בבניין, או שפתאום הרכזת מתחילה לעבוד ואין לה חשמל, אז צריך שהגנרטור יפעל. אז פעם בחודש צריך לבצע הפעלה, בדיוק כמו אוטו. בעצם אם אתה לא תפעיל את האוטו עכשיו חודש שלם, הוא לא יניע לך. ויש משהו בהפעלה הראשונית שיכול להיות מיוחד, או שהם צריכים לדעת, או... אין איזה משהו מיוחד בהפעלה הראשונית, הוא בעצם מעביר לך את המערכת, ואתה צריך בעצם לתפעל אותה מפה והלאה. זה בעצם מה שחשוב, וכמובן שצריך שתהיה תחזוקה שוטפת לגנרטור, טיפולים שנתיים,
זה כבר בחיים הממשיכים של הבניין. זה בשוטף, כן. ובמסירה עצמה הוא מוסר לך איזה שהם מסמכים, כן, בעצם במסירה עצמה לכל המערכות של הבניין בעצם מקבלים את תיק בניין ותיק מערכות. בעצם מקבלים על הגנרטור, לדוגמה, יש תיק מערכת, איזה גנרטור יש בבניין, שאיזה חברה מתחזקת אותו, ובעצם כל הנתונים הטכניים שצריך לדעת, ולאן הגנרטור מחובר. יש גנרטורים שמחוברים לחלק יותר גדול בבניין וחלק יותר קטן. יש כאלה שמחובר למעלית, יש כאלה לשער החשמלי. כל בניין לפני עצמו. היום מביאים להם את זה בקלסר, מביאים להם את זה בדיסק. הרבה פעמים מביאים את זה בקלסר, אבל אנחנו באמת מעדיפים מבקשים לכל הקבלנים שיביאו לנו את זה באופן דיגיטלי, כי אתה יודע, בקלסר זה עובר מיד ליד, ובסופו של דבר מתישהו זה נעלם. ובדרך כלל יש לך את זה במייל דיגיטלי, אז אתה פשוט מעביר את זה, וזה נשמר לאורך שנים. שומר את זה במערכת, בדרייב, יש לך תיק בניין דיגיטלי בעצם. תיק בניין דיגיטלי לגמרי, ששם בעצם כל הקבצים של הבניין, גם הבדיקות, כל הביקורות, שממש יש מעקב וסדר על כל הבניין. אז ברגע שוועד הבית, בשילוב עם חברת הניהול, אני מניח, עשה וי על התיק בניין הדיגיטלי, וקיבל את המערכות, אז הוא יודע, גם יש לו הוראות החזקה, אני מניח, על כל מערכת. נכון. הוא יודע איזה מערכות יש לו, הוא יודע שהן פועלות, אפשר, השלב הבא בעצם, אתה אומר. נכון, נכון. מה השלב הבא? השלב הבא בעצם כבר, אז קיבלנו את השטחים המשותפים, קיבלנו את המערכות של הבניין. עכשיו הגיע הזמן להפעיל את הבניין עצמו, בעצם עכשיו יש לנו את החשבונות. הרי כל החשבונות בנק הם היו בעצם כל החשבונות חשמל, הם היו בעצם על שם הקבלן. עכשיו אנחנו צריכים למשוך אותם אלינו, בעצם להעביר אותם על שם ועד הבית. אז אנחנו בעצם מלווים בכל התהליך הזה, להעביר את החשבון חשמל על שם ועד הבית, להעביר את החשבון בזק גם על שם ועד הבית. יש הרי תקשורת. אוקיי. אז מה, הם נגיד הוועד הזמני הזה, כל האחריות נופלת על הכתפיים שלו, אם הוא פספס במסירה של השטחים המשותפים והוא לא ראה את המראה השבורה, אז כל הדיירים אחר כך יגידו לו, איך עשית לנו כאילו, וכל החשבון חשמל והכל עלה, ומה, זה נשמע לי... זה מה שקורה לצערנו, ובשביל זה יש אותנו פה, שאנחנו נלווה בעצם בשיתוף פעולה עם הוועד הבית. תוריד לו את הסיכון בעצם. נכון, אנחנו מסבירים לו בדיוק מה צריך לעשות, אנחנו עוזרים לו גם מה צריך לעשות, מעבירים את זה על שמו, מדברים עם חברת חשמל, בעצם מה שהוא לא צריך לעשות, הוא רק צריך בסופו של דבר לחתום, כי זה עובר על חשבון שם ועד הבית, אבל בסופו של דבר אנחנו עושים את כל התהליך איתו ביחד. ואז יש לו ליווי מקצועי. יש לו ליווי, יש לו בעל מקצוע שמלווה אותו ומסביר לו מה צריך לעשות, את מה צריך להעביר. אם זה הדירה הראשונה שלו, כנראה שזה פעם ראשונה שהוא ועד בית. נכון. אין לו ניסיון בתחום. נכון. אוקיי, נשמע שכבר אפשר להיכנס לגור ולהתחיל זהו, שיש עוד דברים בנהלים שאתה, אני מבין שאתה לוקח אותם צעד צעד, נועל, וזה גם לפי הסדר, אי אפשר לעשות קודם את החשבונות ואז אתה... נכון, צריך לקבל את המערכות, את השטחים משותפים, וגם יש לנו עכשיו הבניין קצת התחיל לחיות, צריך להתחיל להפעיל את ההסכמים, יש בעצם הסכמי שירות עם חברות קבועות, לדוגמה, חברת המעליות, אי אפשר להפעיל מעלית במדינת ישראל בלי הסכם שירות עם חברה שמתחזקת. אז מה, ועד הבית צריך ללכת, לעשות סקר שוק על מעליות? לא, בדרך כלל שאתה מקבל בניין חדש בעצם, אתה מקבל כזה כבר עם החברה שהתקן את המעלית, ויש לך בדרך כלל חצי שנה אחריות, שזה לא הרבה... אבל צריך לחתום על ההסכם. צריך לחתום על ההסכם ולקבל את המעלית, כן, כמו שקיבלת את שאר המערכות, גם קיבלת את המעלית. איזה עוד הסכמים יכולים להיות? לדוגמה, יש של חברת המשאבות, הסכם שירות. חברת המשאבות. חברת משאבות של מה? שזורקת את המים למעלה, משואבת את ה... זה חברת משאבות בעצם של השתייה. יש בעצם בכל בניין כמעט במדינת ישראל יש מאגרי מים עם משאבות, שבעצם צריך לתחזק את המשאבות האלה. אם המשאבות לא עובדות? אם המשאבות לא עובדות, בוא נגיד ככה, לא יהיה מים בבניין. לא יהיה הרבה טלפונים לוועד הבית ולחברת הניהול, והרבה אנשים עצבניים. אז גם צריך לתחזק את המשאבות האלה, להם שירות, את כל הטיפול במשאבות, כל הטיפול השוטף. עברנו 4 שלבים, נכון? שטחים ציבוריים, מערכות, חשבונות.
נכון. הסכמי שירות, נכון. ונכנסים, או שיש עוד הפתעות שצריך לעשות? בינתיים לא, כמובן שצצים תוך כדי גם הרבה דברים, אבל אלה השלבים המרכזיים, ועכשיו... הסכמי שירות זה גם ביטוחים ודברים כאלה אתה מדבר? כמובן שגם יש גם ביטוחים שאנחנו מפעילים לוועד בית בעצם, שאנחנו שולחים לו הצעת מחיר, והוא ממלא לפי הדרישות שלו את איזה ביטוחים הוא רוצים. יש בניינים שרוצים, אתה יודע, ביטוח רק צד ג' וזהו. ויש בניינים שרוצים, אתה יודע, כמו ביטוח יותר מקיף, ביטוח בית משותף, ביטוח מבנה, פיצוץ צנרת, שזה כבר כל ועד בית בוחר. מה שהוא רוצה, אבל הוא צריך לדעת שיש את האופציה, כאילו, נכון, זה גם... נכון, נכון. אוקיי. אז למעשה, אתה יכול להגיד שפה מדובר בהתנאה של הבניין, סט הנהלים, כן, 4 שלבים שחייב לעשות, ואם הוועד בית מחליט לעשות את זה לבד, בעצם איך הוא יכול לבחור את החברת ניהול שתיקח אותו, אם הוא ועד זמני, מה הוא יכול לעשות בשביל לקבל ייעוץ? כי הוא לא יכול לבחור עדיין את החברה, לא? או שהוא יכול? הוא יכול, כי בסופו של דבר הם עושים אספת דיירים, גם שהוא ועד זמני, הוא נבחר כוועד זמני. עשו אספת דיירים, ובינתיים שלומי נגיד, הוא הוועד הזמני בבניין. ובסופו של דבר... זאת אומרת, לפני שהוא חותם על כל הזה, תהיה אספת דיירים. נכון. מה, בדרך כלל בבניין הם מגיעים כן, בדרך כלל בבניין עושים אספת דיירים. הקבלן מסדר את זה? לא, בדרך כלל זה הדיירים באופן זמני, בעצם הוועד הזמני הזה שנבחר. מי שרוצה לקבל את הדירה הראשון וזהו, הוא כן, כבר דואג לה. הוא בעצם יוזם את התהליך הזה, כן, בדיוק. ואז הוא בשלב הזה יכול להחליט שהוא אומר, אוקיי, אני לא לוקח את זה לבד, אני צריך פה... כן, תראה, היום רוב הבניינים יש מערכות, כל בניין מעל 7-8 קומות, יש מערכות מאוד מסובכות, מאוד קשה לתפעל את האירוע הזה באופן עצמאי, אלא אם כן למישהו יש הרבה מאוד זמן פנוי. ואם הוא לא הצליח לקבל את ההסכמה לחברת ניהול לצורך העניין או משהו כזה, הוא יכול לקחת שירות רק למסירה, ליווי רק למסירה, רק ל... זה שירות שהוא לא טוב לפי דעתי רק למסירה, כי בעצם למסירה יש לה עוד הרבה תהליכים, צריכים מישהו שיהיה מעורב ממש מההתחלה עד הסוף וגם בתפעול השוטף. בסופו של דבר שאתה מקבל את המערכות, צריך גם לתפעל אותם בשוטף. אם אתה רק מקבל אותם פעם אחת והפעלת פעם אחת, זה צעד, זה נחמד, אבל לא באמת נתנת מענה של 100%. כאילו, קיבלתי, אבל אחריי המבול, אני לא יודע מה... נכון. יכול להיות ככה, כן? יכול להיות כמובן, ועד בית לא עכשיו ילך ויעבור ויפעיל את כל המערכות, יבדוק שהן תקינות, יבדוק שהרכזת עובדת, מה שדיברנו בהתחלה, שאמרנו שצריך להפעיל את הגנרטור, או כל מערכת כזאת או אחרת. אז אלה הנהלים שחשוב שהוא יעשה אותם, אני מבין למה חשוב, כן? בשביל המערכות עצמם, אבל... איך זה משפיע על תחילת החיים בבניין ועל השוטף, זאת אומרת, אוקיי, עשינו את 4, ואז מה, הקבלן מתחיל למסור את הדירות, אנשים מתחילים לגור כן, איך זה משפיע עליהם, שעשו את זה מסודר או לא עשו את זה מסודר? בדרך כלל, אז כן, הקבלן מוסר את הדירות, מסר 100% דירות, ואז בדרך כלל החברת ניהול נכנסת לעבודה, לניקיון, לכל הפעולות השוטפות שהיא עושה. ובשלב הזה חשוב מאוד שהחברת ניהול עם הוועד בית ובשיתוף פעולה כלומר של הדיירים, תעשה בעצם נהלים מסודרים, אם זה בתחום הניקיון לדוגמה. לפנות קרטונים בימים מסוימים, בימים שהעירייה מפנת הקרטונים, ולא להגיע למצב שכל המקררים וכל הארונות שהדיירים עכשיו קנו חדשים, כל החדר זבל וכל הלובי מפוצץ קרטונים. זה יוצר הרבה מאוד בלגן. זה שהדיירים נכנסים לתוך, כבר נכנסים לתוך הדירות שלהם, מתחילים את החיים. נכון. אז אתה אומר, מבחינתם זה שקוף אם עשו את המסירה של השטחים הציבוריים, זה שקוף, זה לא מעניין אותם כל כך, עשו את זה מסודר, לא עשו את זה מסודר, הם נכנסים לגור. נכון. מה, לא חשוב להם הנושא זה לא יכול להשפיע על החיים שלהם אם ועד הבית לא קיבל את המערכות בצורה נכונה, או... זה בשלב הראשוני זה פחות ישפיע עליהם. איפה זה ישפיע עליהם? יותר בעתיד, שפתאום יראו שעוד שנה נגיד, המערכת פתאום לא מתוחזקת, היא לא עברה בדיקה שנתית. כל מיני כאלה דברים, שפתאום יגידו, פתאום יש בעיה במשאבה, רגע, אף אחד לא בדק את המשאבות, לא עבר שם פעם בחודש לראות שהכל תקין, שפתאום יש נזילה, כן. שם זה ישפיע.
או שנגיד הוא סגר הסכם טיפול למשאבות, מאוד יקר, ואז נכון. ועד בית... נכון, ואנחנו בתור חברת ניהול באמת יכולים להוזיל להם בעצם את העלויות. נגיד לחברת המשאבות, יש לנו הרבה הסכמים עם חברת המשאבות, שדרכנו המחיר בה הרבה יותר זול, כי יש לנו לדוגמה 20-30 חדרי משאבות שמתוחזקים. כן, ויש מצב שיש בעיה עם החשבונות, שלא העבירו את החשבונות ואז נצבר להם חוב או דברים כאלה. כן, זה גם יכול להיות. אם אתה לא מקים נגיד בתחילת הבניין הוראת קבע לחברת החשמל ולחברת המעליות, עכשיו חברת החשמל גובים כל חודש, אתה יודע, כל חודש יש 8, והם יכולים פתאום אחרי 3 חודשים להתקשר לך, אהלן, יש לכם חוב של 20,000 שקל. והם לא חישבו את זה, ועכשיו צריך לעשות גבייה מיוחדת. ופתאום יש חוב של 18,000 שקל, צריך לעשות גבייה מיוחדת, כמו שאמרת. אז זה עכשיו אני מבין קצת יותר למה חשוב לדיירים, שיהיה להם ליווי כבר מהיום הראשון, ושלא ועד הבית ייקח את העול הזה עליו, ועם חוסר ניסיון, יכול להיות שהוא מקצוען והוא יצליח, כן, אבל זה לא מקצוען. אז אני מבין קצת יותר למה זה חשוב. התחלת לספר על הכניסה של הדיירים בעצם, מעניין אותי, כן, תרחיב ואני יודע שאתה גם סופר מקצוען בתחום הזה, של להעמיד את הדיירים בנושא של התשלום, ככה עושים, זה, לא יודע, איך הדרך, כן, אתה מדבר על הנוהל, אבל מההתחלה, איך הנושא של הנהלים, של התחלת המחיה בבניין. אתה מדבר מבחינת הגבייה, אתה מדבר? מבחינת הגבייה, מבחינת הבנייה של הסכום של התשלום. אז בעצם בוא נדבר שנייה על התקציב השנתי, שזה משהו קריטי שמאוד קשה לבנות אותו, במיוחד בהתחלה של הבניין. אז בעצם התקציב השנתי הוא נבנה בעצם מכמה גורמים. דבר ראשון זה הסכם ניהול, שזה כל השירותים של החברת ניהול, כינון, ניקיון, וזה דבר ראשון. יש לזה חשמל. אנחנו מעריכים פחות או יותר את העלויות של החשמל, כי אנחנו יודעים כי יש לנו בדרך כלל בניינים דומים, באותו גובה, אותו מספר קומות, אז יש לנו פרק הערכות של חשמל שאנחנו יודעים. ומפה יש בעצם את הביטוח, שזה כבר סכום שאנחנו יודעים אותו, לפי הבחירה שהוועד בחר. אם הוא בחר צד ג' יודעים את הסכום. אז את הנוהל של הבניית תקציב, זה מה, זה נכנס בשלב של לפני המסירה, או שאחרי שהדיירים כבר מתאכלסים וזה? זה לא, זה בשלב הראשוני, בהצעת מחיר של החברת ניהול, כי בעצם אנחנו בעצם גם בונים בתוך התקציב הזה את הדמי ניהול, את ההסכם ניהול שלנו. אז עם הסט של הנהלים הראשוניים, יש גם חובה לבנות תקציב, כדי שהבניין ידע איך להיכנס לזרימה החודשית. נכון. ואז הדיירים מתחילים להיכנס, ואתה בתור חברת הניהול, מה? כל דייר שמגיע, אתה מספר לו על הנהלים, איך משלמים, זה שלא שמים קרטונים, איך הם יודעים איך לחיות בבניין? בדרך כלל אנחנו מסכימים על הנהלים עם הוועד בית, בסופו של דבר אנחנו קובעים אותם ועד בית, ובדרך כלל אנחנו מעבירים הודעה מסודרת בתחילת הניהול, מה הנהלים, לא לשים את הקרטונים, לנקות אחרי שהספק מגיע ולכלך את כל הלובי, כן, זה אחר. אתה מדבר באנשים מאכלסים את הדירות, נכון. אז יש להם מלא קרטונים, אנשים חשמלאים, בנאים נכון, ובעצם יש ספקים שעובדים בבניין. כמובן שהבניין לא יהיה מבריק בחודשים הראשונים, אבל כמה שיותר למזער את הנזקים ושיהיה כמה שיותר נקי, שעכשיו הספק דואג להשאיר נקי אחריו את העבודה, ולא להשאיר את הקרטונים בלובי הקומתי, וכל הדירות סובלות מזה. שבעצם מפנה את הקרטון למקום. ואז אנשים בעצם מתעצבנים למה הוא עשה לי ככה, ומהיום הראשון הם כבר לא אוהבים את השכן, בגלל שהספק שלו השאיר איזה קרטון. נכון, שהוא אפילו לא שם לב לזה, כי הוא עסוק בינתיים במעבר של הדירה שלו, הוא לא שם לב, זה בתמימות, זה לא בכוונה. ברור. אז איזה עוד, נגיד בגבייה, מה חשוב להקפיד, מה אתה אומר להם, עד איזה תאריך אתם צריכים לשלם, או איזה אז בגבייה אנחנו נכנסים לבניין בעצם, ובעצם ממש בחודש הראשון, ב-15-20 הראשונים, בעצם אנחנו קוראים הוראת קבע לכולם, הוראת קבע באשראי לכל הדיירים, שהם משלמים בצורה מסודרת, ומפה הוראת קבע רצה. ובמקרה, ונכנסים סוחרים, אז כמובן, אתה יודע, מעדכנים את התשלום. זה כבר נקודתי על כל... כן, זה פרטני כבר מול כל סוחר וסוחר.
אז יש לך ישיבה עם הוועד, אוקיי, עכשיו דיירים מתחילים להיכנס, ומתחילים לחשוב מה יכול להיות נהלים, איזה נהלים מוזרים נתקלת, מה אסור להריש בין 2 ל-4, או שזה... זה נוהל קצת בעייתי, שגם יהיה מאוד קשה לאכוף אותו. בסופו של דבר חברת ניהול היא לא חברת שמירה, והיא לא גוף שיש לו איזה אופציה לפיקוח, כמו עירייה או משטרה או כל גורם כזה או אחר. בעצם צריך נוהלים גם שהם יהיו ריאליים בעצם, שיהיה אפשר באמת, אתה יודע, לאכוף אותם. להריש כמובן שתמיד ירישו, פשוט ברמה סבירה, ושיהיה נעים לחיות בבניין. כן. אז... מה דיברת על ניקיון קרטונים, זה ברמת האכלוס. נכון. דיברנו קצת על הגבייה, לתת להם דרך מאוד מסודרת שקל לעקוב ולבצע את התשלום. נכון. הדברים האלה אני בטוח יוצרים, ברגע שלאנשים יש את הסדר שהם יודעים, אוקיי, זה לא יודע, לא עושים מסיבות או קריוקי, כן? אז היחסים אחד עם השני הם יותר טובים. טוב, נשמע ממש מעניין, ועל הנושא של האכיפה באמת נגעת בזה קצת על רגל אחת. ברור לי שחברת הניהול היא לא השוטר, היא גם לא יכולה להיות השוטר, אבל נגיד... אני מניח, קבעתם, יש נועל, זה לא צריך להיות אפילו נועל, זה ברור שלא מאחסנים ציוד בשטחים המשותפים, כן? אופניים וכל מיני כאלה, אתה יודע, אני הולך בחדרי מדרגות, אני רואה שהוא עשה ארון נעליים, זה שם את הסוכה שהוא מוציא אותה בסוכות, וכל אחד משתמש ברכוש, אז נגיד דבר כזה, איך חברת הניהול יכולה לעזור לאכוף את זה, או... תראה, בעניינים חדשים חשוב מאוד בעצם שיהיה נהלים שנרשום אותם, ושכל הדיירים ידעו את הנהלים האלה, שלדוגמה, כמו שאמרת, לא מאחסנים ציוד בעצם בחדר מדרגות. וכמובן שבסיור החודשי שלנו, אנחנו בדרך כלל מעדכנים את הוועד. בעצם, דוגמה, בקומה חמישית, מישהו שם ארון בחדר מדרגות, נראה סתם ארון שהוא לא משתמש בו, ומצא מקום נחמד לשים אותו, שלא יתפוס לו מקום בדירה. כואב לו לזרוק את זה, כן. אז הוא אמר, אני אניח את זה פה בינתיים, כן. זה בדרך... אז בדרך כלל אנחנו פשוט, בדרך כלל ועד בית שואל בקבוצת וואטסאפ של מי זה הציוד הזה, מאתרים את הדייר הזה, ואתה יודע, בדרך כלל פותרים את זה בדרכים נעימות. קורה מקרים שדייר אומר אני לא מפנה את זה, אז צריך להוציא מכתב פינוי לציוד הזה, ויש לו 14 יום לפנות את הציוד הזה. במקרה והוא לא מפנה את זה, אז אין לנו מה לעשות, לקחת את זה עלות פינוי, ומפנים את הציוד. נותנים את השירות לוועד בית ומפנים את זה, כי זה שטח ציבורי. בסופו של דבר גם שמים את הציוד הזה בחדר מדרגות, זה לא נעים, זה נכון, לא נראה טוב, אבל בסופו של דבר זה גם מאוד מסוכן. בסופו של דבר המדרגות האלה נועדו לחירום, חס וחלילה נגיד יש שריפה קומה מתחת או קומה מעל, צריך לברוח. כן. ופתאום חשמל, אתה יכול ליפול בחדר מדרגות, במיוחד היום, אתה יודע, לא חסר, ברור. מקרה חירום לא חסר לנו, לצערנו. כן. אז פה יש דווקא מקרה שיש יכולת אכיפה מסוימת בעזרת ועד הבית, אני מניח. נכון, נכון. כי בסופו של דבר יש להם את הקבוצת וואטסאפ שלהם לדיירים, ובעצם יש להם את האופציה שמה לראות למי זה שייך. ובסופו של דבר, ברוב פעמים זה נגמר בצורה נעימה, דיירים אנשים בסופו של דבר ריאליים, רוצים לחיות במקום נעים, אין סיבה שדייר יתעקש לשים את הציוד בחדר מדרגות ולגרום סבל לשאר הדיירים. ובעצם חברת הניהול אתה מבצע את זה עבור ועד הבית, וככה אתה מפריד אותם בתור שכנים מלהתכנס לעימותים, וחברת הניהול... נכון, בדיוק, כי לוועד בית לא נעים לו לגבות את דמי ועד בית, וגם לא נעים לו להעיר לשכן. בשביל זה יש את חברת ניהול שהיא תעשה את זה. היא בעצם הגורם שעושה את זה. זה מייצר את ההבדל בין מי שחי בבניין למי שעובד בבניין. נכון. ודברים מהסוג הזה, נהלים מהסוג הזה, אני מניח שאתה מנהל רבי קומות ובניינים עם הרבה שטחים משותפים, נגיד מועדון דיירים, חדר כושר, דברים כאלה, איזה נהלים יכולים לחשוב עליהם כדי שיהיה, למנוע חיכוכים או לייצר את הסביבה הזאת יותר נעימה בעצם? אז בעצם יש נוהל בדרך כלל של מסירת חדר דיירים,
הדייר שעושה אירוע בחדר דיירים, הוא מקבל אותו נקי ומסודר, אז גם הוא צריך להחזיר אותו באותו צורה, נקי ומסודר, כמו שהוא היה. כמובן שיש שם גם ניקיון שוטף. ומה זה, אתה תולה את זה בכניסה לחדר, או שמי שבא להזמין את החדר מקבל מפתח עם החותם על הנוהל, או זה כאילו, אתה אומר, זה הולך בלי שמדברים על זה, הוא אמור להבין את זה. הוא אמור להבין את זה דבר ראשון, כמו שאתה נכנס למקום מסוים, אתה צריך להשאיר אותו בצורה נקייה מסודרת, אבל כמובן אנחנו מבהירים להם שאחרי דיירים, הוא צריך להיות מקום שקיבלת אותו מסודר ונקי, אז מחזירים אותו, מסודר ונקי. אז אם זה נגיד לא חוזר, יש, במקומות מסוימים אתה, נגיד לא מחזירים מסודר נקי, וצריך יש עלות של מנקה, אז מה, מחייבים אותם על ניקיון? הדייר הזה יכול לבוא ונקות את זה לסדר, ואם במקרה הוא לא מסדר, וישאיר שם מלא במבות וצלוחיות על הרצפה ומלא זבל, ישאיר את זה כמו שאתה יודע, לא בצורה נעימה, אז כן, אפשר לחייב אותו בהחלט, זה בעבד בית, יכול לחייב אותו בעלות ניקיון. אז ברגע שהדברים האלה רשומים בעצם וברורים לכולם וידועים, אז אפשר לבוא ולעשות את זה. אם זה לא רשום, אני מניח שהם אומרים לך, מה, לא ידעתי, כן ידעתי, דברים כאלה. נכון, כמובן שכל הדברים האלה צריכים בעצם לסכם אותם בתחילת האכלוס לבניין, שיהיה אפשר באמת להטמיע אותם בצורה נעימה ונוחה, ושכולם באמת יבינו את הנהלים האלה. איפה רושמים את זה? זה מה זה? יש ועדי בתים שרושמים את זה בקבוצת וואטסאפ ועושים ישיבה ומסכימים על זה, ויש ועדי בתים שממש לוקחים עורך דין, שהם רושמים ממש תקנון מסודר, חתום על עורכי דין, שזה ממש נמצא בתקנון, נמצא בתיק בית משותף, ומי שרוצה לדעת איך חיים בבניין שלנו, מוזמן ללכת לתקנון, ולעשות, נשמע לי שזה הרבה יותר מסודר לרשום. זה קצת עבודה, אבל בסופו של דבר, כדי לאכוף את הכללים האלה, צריך שיהיה באמת סדר. ואז מי שגר מחויב בתקנון, אז אני מניח שזה גם בתקנון רושמים איך כל דירה משלמת, אם זה לפי מטר או לפי זה, ואפשר גם לרדת לרזולוציות יותר של חיים בבניין. נכון. אז אם אני היום, תראה, אני לא קיבלתי בניין, לא נכנסתי לדירה חדשה, אבל לצורך העניין אני ועד בית, ואין לי נהלים היום בבניין, אין לי כלום, כן, כאילו, מתנהל איך שמתנהל. איך אני יכול להתחיל לייצר לעצמי את התשתית הזאת, שיהיה קווים מנחים לחיים בבניין, ולמנוע חיכוכים, כי הם קורים כל הזמן. נכון, בבניין קורים חיכוכים, במיוחד שיש שכנים, תמיד יש חיכוכים. דבר ראשון, אתה צריך בעצם לכנס אספה, אספה כללית, כל שנה צריכה להיות אספה שעבד בית מארגן. במסגרת האספה הזאת, בעצם צריך שהדיירים יעלו מה שמפריע להם בבניין. ונגיד סתם, לדוגמה, מפריע לדייר מסוים, שזה הגיוני, נגיד שדייר שם את השקית זבל מחוץ לדלת שלו. מה שיוצר בעצם ריח ולכלוך וריח לא נעים. במקום שזה יהיה בתוך הבית, הוא שם, מחר אני ארד למטה. כן, נכון. אז בסופו של דבר צריך שיהיה נהלים מסודרים, לרשום, שכל הדיירים יסכימו עליהם, ובעצם שיהיה רשום ממש נהלים מסודרים, זה נוהל קטן, ויש עוד הרבה סוגים של נהלים שעולים בזמן ישיבות דיירים, של הרבה שכנים. אז מה, אז אתה מציע בעצם באספה עצמה, לשמוע מה הם אומרים, כאילו בתור ועד הבית אני שואל, חבר'ה, מה מפריע לכם בזה, כל אחד יגיד, ואז לבחור איזה משהו קטן, ולהתחיל לרשום אותו, ואז מה אם מישהו שם את השקית, אז איך אפשר בצורה נעימה כאילו להסביר לו שהוא מפר את הנוהל? אז בעצם יש סיכום של אספת דיירים, שרואים שהוחלט באספת דיירים, שלא שמים את השקיות זבל מחוץ לדלת. אז נגיד אתה בא לדייר, אז אומר לו, את אספת דיירים, זה מה שהוחלט ברוב על ידי כל הבניין, ואתה צריך לעבוד לפי הנהלים, פה אלה החוקים בבניין הזה. נגיד מישהו השאיר את השקית זבל, בתור ועד הבית, יום למחרת אני שולח בוואטסאפ לכל הדיירים את התקנון, כאילו שימו לב, מתזכר אתכם לגבי הנהלים, 1, 2, 3, לא להשאיר שקיות, לא זה, כאילו, נכון. משהו כזה תזכורת, ואז מי שעשה את זה כבר יודע, כאילו. נכון, כאילו, נכון. לא צריך כמובן שעושים את זה בדרך נעימה, בסופו של דבר עם שכנים, וצריך לעשות את זה בצורה נעימה. אם יש חברת ניהול, אז הוא יכול לבקש מחברת הניהול בעצם,
כן, תדבר לי את בדירה 18, יש לו שקית, כשאתה תעדכנו אותו בנהלים. כן, תחדדו לו את כן, נכון. איזה שיתוף פעולה מהדיירים צריך שדברים כאלה יקרו? כאילו... בעצם שיתוף פעולה של דיירים אתה חייב, כי גם נגיד אם יש ועד והוא נגיד מקפיד על כל הנהלים, בסופו של דבר אם לא יהיה לו שיתוף פעולה מהדיירים, שום דבר בבניין לא יקרה. בסופו של דבר צריך שלדיירים יהיה אכפת מהבניין, שיהיה להם מקום שהם ירצו לחיות בו ויהיה בו נעים לחיות, אז תמיד חייב שיהיה את השיתוף פעולה מצד הדיירים. יש איזה שהם דברים שאתה אומר אני עושה בבניין, או אני יכול לחשוב על לעשות בבניין בשביל לרתום את הדיירים לשיתוף פעולה, כאילו, כי אנשים, תראה, אתה יודע, חיים בתוך, סוגרים את הדלת, אפילו לא מהחניון, נכנס, נכון. מה אפשר לעשות כדי... תראה, קראנו שהגענו הרבה פעמים לבניינים מוזנחים, שלא היה שם ניקיון מסודר, ולא ביקורות מסודרות, ולא היה גינון מסודר, היה פעם נגיד סתם ב4 חודשים, 5 חודשים גינון, הם מביאים מנקה פעם בשבוע, ברגע שנכנסנו כחברת ניהול בעצם, אז בעצם היה נהלים מסודרים, למה היה מנקה ראשון, שלישי וחמישי לדוגמה, באופן מסודר, אתה יודע שכל יום יש מנקה, אז כבר לא יהיה לך נעים ללכלך את הלובי, כבר אתה מרגיש שאתה חי במקום יותר אסתטי, יותר נקי, אתה תרצה לשמור על המקום שאתה חי בו. זאת אומרת שכשהדייר מרגיש שיש סדר וארגון בבניין, הוא כבר נהיה יותר, כאילו רוצה לשתף פעולה ולשפר את זה יותר, במקום האפקט של ההזנחה, שאתה רואה פינה אחת שבורה, אתה אומר לא נורא, אני אזרוק גם את נכון, אבל ברגע שאתה רואה שהכל נקי ומסודר, לא נעים לך לדרוך איפה שניקו. נכון, פתאום לשים לשקית זה בחוץ, תגיד לא נעים, עכשיו נקי ניקה פה, קומה מריחה טוב, חבל שאני עכשיו אלך את הקומה. אני אזרוק את הקה למטה, אני ארד שנייה במעלית, אזרוק את השקית זבל, וזהו, סיימתי. אז הסדר, התחזוקה, היא זאת שמניעה את השיתוף פעולה הכי טוב שיכול להיות בבניין בעצם. נכון, ברגע ששיתוף פעולה מצד הדיירים, הבניין יהיה מתוחזק, יהיה שמור ויהיה נקי. יש איזה שהם דברים שאתה אומר, וואלה, הנהלים, מקרים כאלה בבניינים שנהלים שינו, שהטמעתם כמו הניקיון א' ב' ג' ששינו את החיים בבניין, שאתה יכול לחשוב עליהם עוד איזושהי דוגמה? מנגל במרפסת, או לא יודע, איך, מה קורה כשיש חריגה בתקציב, ומה עושים? מנגל במרפסת, בוא נדבר על החלק הזה. זה מאוד מטריד דיירים, לדוגמה, בבניין רב קומות, אתה יושב... זה מקרה שאתה, זה קורה? אנשים... זה קורה, אנחנו שומעים את זה מדיירים, אנחנו פחות מקבלים את התלונה הזאת כחברת ניהול, אבל אנחנו שומעים את זה שתוך כדי שיחה עם הוועד, שפתאום אתה שומע שדיירים הגיעו להסכמה שלא עושים מנגל במרפסת. למה? כי אתה יודע, אתה יושב במרפסת, קומה מתחתיך עשו מנגל, ופתאום כל הערב הלך. כל הדירה שלך עם ריח של סטייקים, שזה נחמד, אבל זה לא כיף. זה לא שלך. כן, זה לא כיף. אז בסופו של דבר, מרפסת בבניין מגורים זה לא המקום לפי דעתי לעשות מנגל. כן. טוב, לא חסר נהלים, ובטח גם זה דברים שנבנים עם הזמן ועם הניסיון, כאילו, אם אתה בבניין, אז כל הזמן קוראים דברים, ואתה נכון, לומד... נכון, גם הרבה פעמים נכון, כמו שדיברנו, תקנון בסופו של דבר עושים אותו שנה ראשונה, זה הבסיסי, בסופו של דבר אחרי שנה מעדכנים אותו, יש כל מיני דברים שפתאום עלו במשך השנה הזאת. זה דינמי. כן, תמיד מעדכנים, מוסיפים, מורידים, תמיד. אז בתור חברת ניהול, בתור ועד בית, יש לך רשימה של המלצות לצורך העניין, וכל פעם שהוועד בית בא אליך עם קרה לי ככה, אתה אומר לו, תשמע, אני מציע, תוסיף את הנוהל הזה לתקנון, באספה שתהיה, או שאם זה דבר קריטי, נגיד, כמו גבייה מיוחדת שצריך לעשות, או זה, אז עושים אספה, ואז משדרגים את זה, אז... נכון. אז בניין שנגיד הוא 10 שנים באכלוס כבר, 10 שנים באכלוס? 10 שנים חיים בבניין, אז אורח חיים בבניין יהיה הרבה יותר שלב ורגוע, מאשר בניין שרק עכשיו יתאכלס, או שזה לא בהכרח... ברור שבניין שרק שכבר 10 שנים חיים בו, הוא הרבה יותר רגוע, כי כבר כל המערכות מונעות, כל הנהלים, השכנים מכירים אחד שני, יש כבר מרקם חיים קבוע.
כן. שאתה רגיל אליו, גם הדיירים רגילים אחד לשני. אנשים פשוט מבינים מבינים שאותם כן. מרקם חיים שהם רוצים לחיות, באיזה רמה חיים, רוצים לשמור על האסתטיקה, על הניקיון, על התחזוקה. יש סוחר בא, סוחר נכנס, הוא צריך... נכון, הוא צריך להתרגל כמובן לנהלים של הבניין. אז כשבניין מתאכלס והוא רוצה להגיע מהר לרמת חיים ולשקט הזה של הבניין של 10 שנים, אם הוא משתמש בידע שיש לחברת ניהול, באיך לייצר את החיים השקטים האלה, זה הדרך שלו בעצם. זה בעצם מקצר לו בחצי מהדרך, בוא נגיד ככה, כן, לפחות. במקום לאסוף את הטיפים האלה וויכוחים על ויכוחים, והוא עשה לי ככה, והוא עשה לי חנה לי על המדרכה, והוא חסם אותי, וזה פותח את הדלת, ועם כל התיגון של יום, כל מיני סיפורים, אז אתה יכול לבוא וללמד אותם יותר מהר, ולהימנע מהחיכוכים האלה שנגרמים. נכון, כי אתה בעצם כבר עברנו את זה בכמה בניינים, כמה וכמה בניינים. ואנחנו כבר באים, אתה יודע, עם פרוטוקול מסודר, עם נהלים מסודרים, שאנחנו יודעים את הדברים המרכזיים שיש בכל בניין, שמפריעים באמת לדיירים. תשמע, הלוואי וכל בניין שמתאכלס, ייקח את הטיפים האלה ויוכל להגיע לחיים השלבים והטובים, בשכנות טובה, כמה שיותר מהר, בלי לעבור את כל הרכבת הרים בדרך של נכון. להכיר את השכנים ולהבין מי כל אחד ושיהיה חיים טובים. נכון, וזה בעצם המטרה שלנו. המטרה שלנו בעצם זה לתת לבניין, לדיירים, להעביר את הבניין מהקבלן בצורה הכי מהירה, בצורה שקטה, וכמה שפחות כאב ראש בשבילם. אנחנו פה כדי בעצם לעזור להם ולנהל את הבניין בצורה הטובה ביותר. יש לך איזה... טיפ למנהל בניין, לוועד בית, שאתה היית משתף אותנו איתו? דבר ראשון, לוועד בית, אני ממליץ שתמיד יהיה כמה שותפים לוועד בית, כי ועד בית זה אחד, במיוחד בשלב האכלוס, זה מאוד קשה. צריך שבעצם יהיה לפחות בין 2 ל3, תלוי בגודל הבניין. של דוגמה, ועד בית אחד יהיה אחראי כספים, ועד בית אחד יהיה אחראי מול החברת ניהול על עניין תחזוקה. לפחות. 2 שבעצם כל אחד אחריות שלו ולא הכל על הכתפיים של... נכון, כי ועד בית זה בעצם לא עבודה שלו, הוא עושה את זה תוך כדי העבודה שהוא כבר עובד בה, אז הוא בעצם צריך שיהיה התנהלות מסודרת מול החברת ניהול, שבעצם יהיה בעצם סדר מול החברת ניהול. מדהים. עוד איזה משהו שעולה לך לראש, נקודות נוספות שהיית רוצה לשתף? לא, אני חושב יאללה, מדהים. תשמע, עברנו פה את כל המסלול שוועד בית ודיירים עוברים מהרגע שהם נכנסים לבניין ומקבלים את דירת החלומות שלהם, ובשביל ליצור את השכנות הטובה ואת החיים השלבים בתוך הבניין, מה צריך לעשות כדי שזה יגיע כמה שיותר מהר. ואני חושב שלקבל את הנכס הזה שלך בצורה מסודרת, עם נהלים שאתה עושה אותם עם צ'קליסטים, כדי לדעת שבאמת מה שקנית זה מה שאתה מקבל בצורה הכי נכונה, קודם כל זה, אתה יודע, זה הכסף של אנשים, זה הנכס שהם קנו, הם רוצים לדעת שהם מקבלים, נכון. ואחר כך זה גם מונע הרבה חיכוכים, אז אם אני מסתכל על בניינים שהם כבר מיושבים וחיים שם והכל עובד והכל תקין, וזה לקח 3, 4, 5 שנים, ודיירים התחלפו בדרך, ובעדים התחלפו, ורבו, וכן תשלום לפי מטר, ותשלום אחיד, ומלא בלגן, וסיפורים. אם יכולים לעשות את זה בתהליך נוח, נעים, קצר, עם חברת ניהול שהיא מקצועית בתחום, אז זה לעשות את זה איתך, עם מיטב, או עם בעל מקצוע אחר, אבל לעשות את זה מסודר. הכי חשוב שהם יעשו את זה מסודר, עם בעל מקצוע שבאמת עבר את התהליך הזה כמה וכמה פעמים, והוא יודע באמת איך עושים את זה בצורה מסודרת, שיש כבר בחברת ניהול ממש את הנהלים, שיודעים את כל עניין המסירות, שטחים לציבורים, כל מה שדיברנו בעצם בפרק הזה. יאללה, אז תתאכלסו בכיף, תגיעו לשכנות טובה, תתייעצו, תודה רבה שהזנתם, אתם מוזמנים לשמוע אותנו גם בספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל פודקאסט ובכל האפליקציות ההסקטים. לשאלות, מחשבות, רעיונות, אפשר למצוא אותנו בקבוצות פייסבוק או בכל מדיה חברתית.
מנהלים נדל"ן, ובאתר דרים פה בלינק שצורף למטה, וגם את הפרטים של תומר, מיטב ניהול, אנחנו נוסיף פה בתגובות, לכל שאלה מקצועית, רעיון, נעמוד בקשר. וואלה, תומר, תודה רבה. תודה רבה לך.